שלום, תודה שחזרתם אליי. בסרטון הזה נפתור תרגילים עם מטריצות אלמנטריות. בואו נתחיל. כהרגלנו, תזכורת. A מטריצה ריבועית, A נקראת הפיכה אם יש B כך ש-A שווה ב-A שווה ל-I, B נקראת ההופכית, ומסמנים A מינוס אחד. והנה כמה משפטים שקשורים למטריצות אלמנטריות ופעולות אלמנטריות. E נקראת מטריצה אלמנטרית אם היא מתקבלת מ-I על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית אחת בלבד על השורות, P פעולה אלמנטרית על שורות, E המטריצה האלמנטרית שהתקבלה מביצוע פעולה P על I, כלומר E שווה לפי I, אז F a שווה ל-EA, כלומר לבצע את אותה פעולה P על שורות A שקול לכפל משמאל במטריצה E את המטריצה A. ואותו דבר לגבי העמודות, אם מי"ו היא פעולה על עמודות, שהתקבלה אי התקבלה מ-אי על ידי ביצוע פעולה מי"ו על העמודות, אז לבצע את מי"ו על עמודות A שקול לכפול את A, במטריצה האלמנטרית היא, אבל הפעם מצד ימין. ומשפט נוסף שראינו, זה שכל מטריצה אלמנטרית היא הפיכה, וההופכית שלה גם היא מטריצה אלמנטרית. עכשיו בואו נפתור תרגילים בנושא הזה, והנה התרגיל הראשון. הראו? שלכל מטריצה A ריבועית מסדר n על n קיימת מטריצה B הפיכה, כך ש-Ba משולשת עליונה. ושימו לב, אני צריכה להראות שזה נכון לכל מטריצה A, ולכן אני לא יכולה לקחת מטריצה A ריבועית כלשהי, ולהראות שעבורה יש מטריצה B הפיכה. אני צריכה להראות לכם איך, לא משנה איזה A ריבועית תיתנו לי, אני מסוגלת לבנות מטריצה B, שמקיימת שני דברים, BA משולשת עליונה וגם B הפיכה. בואו נראה איך בונים מטריצה B בהינתן מטריצה A. אז הנה הפתרון, A ריבועית ולכן הצורה הקנונית שלה היא משולשת עליונה. אם אני לוקחת את A ומדרגת לקנונית, אני מקבלת מטריצה משולשת עליונה. זכרו, משולשת עליונה לא בהכרח מדורגת. אבל ריבועית מדורגת, כי היא משולשת עליונה. ראינו את זה בזמנו. אז A שקולת שורות לצורה הקונונית שלה. מה זה אומר מבחינתנו? זה אומר שיש לי פעולות אלמנטריות, פי 1, פי 2, עד פי K, שאם נבצע על שורות A, אנחנו נקבל שזה יעביר את A לצורה הקנונית שלה. עכשיו נסמן ב-E1, E2 עד EK את המטריצות האלמנטריות המתאימות. כלומר, E1 זו המטריצה האלמנטרית שמתאימה לפי 1, E2 לפי 2 ו-EK לפעולה פי K. ועכשיו שיש לי את המטריצות האלמנטריות, לבצע פעולות על שורות A שקול להכפלת A במטריצות האלמנטריות המתאימות משמאל. ולכן, אם נסמן ב-B את המכפלה EK כפול כפול E1 בסדר הזה, אז מה יקרה? כשאני אחשב B כפול A מה אני אקבל? בואו נציב את B. EK כפול כפול E1 כפ... כפול A. מה המשמעות של מה שכתוב כאן? לקחת את A, לבצע את הפעולה פי 1, את הפעולה פי 2, עד הפעולה האחרונה. אבל מה אני אקבל כשאני לוקחת את A ומבצעת את הפעולות האלה? אני מקבל את מטריצה קנונית, כי הפעולות האלה לוקחות את A למטריצה קנונית. ובפרט, היא משולשת עליונה, כי צורה קנונית של מטריצה ריבועית תמיד משולשת עליונה. בנוסף, B הפיכה. למה? כי B שווה למכפלה של מטריצות אלמנטריות. מטריצה היא הפיכה אם ורק אם היא מכפלה של אלמנטריות. B מכפלה של אלמנטריות, אז היא הפיכה. אה, אתה שואל, מה היינו עושים אם A לא ריבועית? נכון, אם A לא ריבועית, BA לא יכולה להיות משולשת עליונה, כי כשלוקחים את A ומדרגים, מקבלים אולי מטריצה מדורגת או מטריצה קנונית, אבל לא מקבלים מטריצה משולשת עליונה. איך היינו משנים את השאלה אז? מאוד פשוט. במקום לדרוש ש-BA תהיה משולשת עליונה, פשוט נדרוש BA מדורגת, זה מספיק לנו. אם A לא ריבועית, נדרוש ש BA תהיה מדורגת, ו-B עדיין תהיה מכפלה של אלמנטריות, המטריצות האלמנטריות שמבצעות את הפעולות האלמנטריות, שמביאות את A לצורה הקנונית או המדורגת, תלוי מה ביקשו. הנה התרגיל הבא. יש לי A שונה מ-0 מסדר N על N ממשית. מטריצה שבה כל שורה היא כפולה בסקלר של השורה הראשונה. כל שורה ב-a היא כפולה בסקלר של השורה הראשונה. שואלים אותי, האם קיימת מטריצה p הפיכה? כך שבמטריצה p כפול a יש רק שורה אחת ששונה מ-0. אני רוצה רק שורה אחת שונה מ-0. אז הנה הפתרון. לוקחים את המטריצה A, ומה אנחנו יודעים עליה? יש לי פה את R1, וכל שורה אחרת היא כפולה בסקלר של השורה הראשונה. כלומר, אם פה יש לי R1, זה יהיה Alpha 2, R1, Alpha 3, R1 עד Alpha N, R1. למה Alpha N? המטריצה N על N. יש בה N שורות. מה אני עוד יודעת? ש-R1 שונה מ-0. איך אני יודעת? כי אם R1 היה 0, ושאר השורות כפולות בסקלר של 0, היא הייתה מטריצת ה-0. אבל נתון שלא, אז אין ברירה. r1 בטוח שונה מ-0. אולי r2, 0, עם אלפא 2 הוא 0. ואולי לא, אבל r1 שונה מ-0, כל השאר איזה שהן כפולות בסקלר של השורה הראשונה. לא יודעת איזו כפולה. עכשיו, נבצע על a את הפעולות האלמנטריות הבאות. הפעולה FI תהיה הפעולה ri, הופך להיות RI פחות alpha i, -I r1. כלומר, לוקחת איזושהי שורה ומחסירה, למשל, השורה השנייה, alpha 2 פעמים את השורה הראשונה. מה יהיה ב-r3 הפעולה המתאימה? r3 פחות alpha 3 פעמים השורה הראשונה. וככה יש לי n, מ-2 עד n פעולות אלמנטריות. עכשיו, נבנה את המטריצות האלמנטריות המתאימות. לפעולה פי 2, את E2, לפעולה פי 3, את E3, וכן הלאה. לכל פעולה נבנה מטריצה אלמנטרית מתאימה. ועכשיו, כל פעולה אלמנטרית מאפסת את השורה המתאימה, ככה בחרנו את הפעולות. ולכן, אם אני לוקחת את A ומבצעת את הפעולות האלמנטריות שרשמנו, אני אקבל מטריצה חדשה, שיהיה לה את R1 וכל שאר השורות אפסים. אבל רגע, לבצע את הפעולות האלה, שקול ללקחת את A ולכפול במטריצות האלמנטריות המתאימות, E2 ואחרי זה E1 וכן הלאה, עד EN. ולכן, EN e כפול כפול E2 כפול A היא מטריצה עם שורה 1R1, שונה מ-0, וכל שאר השורות הן שורות אפסים. אם אני אקח את P ואני אסמן אותה להיות EN כפול כפול E2, אני עושה את הסימון הזה, אז בעצם, PA היא מטריצה שבה יש את השורה R1 וכל שאר השורות הן שורות אפסים. והנה התרגיל השלישי, יש לי A, מטריצה נתונה, ו-B, מטריצה אחרת. האם קיימות מטריצות אלמנטריות E ו-E גל, כך ש-E כפול A שווה ל-E גל כפול B? מה רוצים מאיתנו? רוצים איזה שהן מטריצות אלמנטריות? שאם אני מבצעת פעולה אלמנטרית אחת על A, ואני אבצע פעולה אלמנטרית אחת על B, אני אקבל את אותה מטריצה. זה מה שכתוב כאן. אז בואו נראה. אפשר לשים לב, שאם אני מסתכלת על המטריצה A, השורה הראשונה 1, 2, 3. השורה הראשונה של B, גם 1, 2, 3. אבל, כאן יש לי שתי שורות אפסים. האם אני יכולה לקבל מ-A שתי שורות אפסים על ידי פעולות אלמנטריות? כי זכרו, לכפול במטריץ אלמנטרית זה לבצע פעולה אלמנטרית על השורות. ואכן כן, אם נבצע את הפעולה פי 1, שזה R2, הופך להיות R2 פחות R1. R2 פחות R1, נקבל שורת אפסים. אחרי זה, נבצע את הפעולה פי 2. R3 מקבל R3 פחות פעמיים R1. נקבל עוד שורת אפסים. לכן, ואז קיבלנו את המטריצה B, כלומר, אני אקח את A, אני אכפול באלמנטרית הראשונה, המתאימה לפעולה הראשונה, אחר כך את התוצאה, נכפול במטריצה האלמנטרית E2, שמתאימה לפעולה f 2, אנחנו מקבלים את המטריצה B. אבל רגע, זה לא מה שביקשו מאיתנו. רוצים אלמנטרית כפול A שווה לאלמנטרית כפול B, אז מה נעשה עכשיו? נכון. נעביר אגפים, נכפול את שני האגפים ב-E2 במינוס 1, זכרו, מטריצות אלמנטריות הן הפיכות, נכפול ב-E2 במינוס 1, מצד שמאל, גם את אגף שמאל וגם את אגף ימין, מה נקבל? פה יישאר לי E1 כפול A, וכאן ל-B תווסף מצד שמאל E2 במינוס 1. עכשיו קיבלנו E1 כפול A כש-E1 אלמנטרית, זה מתאים, וכאן קיבלנו E2 במינוס 1 כפול B. אבל רגע, אני רוצה מטריצה אלמנטרית, זוכרים? נכון, ההופכית של מטריצה אלמנטרית, גם היא מטריצה אלמנטרית, ולכן אנחנו פשוט ניקח את E גל להיות E2 במינוס 1, ו-E תהיה פשוט E1. אה, אתה רוצה לדעת מהי הפעולה האלמנטרית שמתאימה ל-E2 לא במינוס 1? שאלה טובה. אמנם אני לא צריכה למצוא את הפעולה הזו, כי לא ביקשו ממני. אני רק צריכה לציין ש-E גל היא אלמנטרית, והיא אלמנטרית כהופכית של אלמנטרית. ובכל זאת אתה רוצה לדעת מה הפעולה? אז בואו נבדוק. הפעולה צריכה להיות הפעולה ההפוכה של פי 2. מה עשינו בפי 2? בפי 2 עשינו r3 מקבל r3 פחות פעמיים r1. אז מה הפעולה הפוכה? מה הפעולה שמבטלת אותה? r3 מקבל r3 ועוד פעמיים r1. לכן e2 במינוס 1 זו המטריצה האלמנטרית שתתקבל מהמטריצה i על ידי ביצוע פעולה r3 מקבל r3 ועוד. פעמיים, R אחד. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נפתור עוד כמה תרגילים עם מטריצות הפיכות. תודה רבה לכם.